אוקיי. טוב, היום יום שני, 18, אם אני לא טועה, באוקטובר. נכון. הפגישה שלנו היום היא פגישה מספר 120 של Learn Yiddish and Yiddish Literature Online דרך הזום, ולפני שאנחנו נכנסים בחזרה למאמר, למבוא על גרדה ולעדות של גרדה, יש 3 עניינים קשורים שאני רוצה להזכיר אותם. אני שמעתי בעצמי שוב את הפגישה מספר 115. אם אתם זוכרים, בפגישה הזאת אנחנו שוחחנו בינינו על קצטניק. זה היה מין פגישה אינטראקטיבית, אבל ניסיתי לסכם מה שקצטניק מייצג כסופר על השואה. כששמעתי את זה פעם שנייה, החלטתי שאני רוצה שיהיה טקסט כתוב. וביחד עם גליה שאולי שעובדת איתי במפעל דוב סדן, התחלנו לתמלל את הפגישה הזאת. 2/3 כבר עשינו, באמצע נכנסו כל מיני דברים, אבל אני חושב שבשבוע, ביום רביעי זה, או ביום שני בשבוע הבא, אנחנו נסיים את התמלול של הטקסט, שזה יהיה שיחה בינינו, ובו בעת מין תמצית של משמעות קצטניק כסופר השואה, ואני אעלה את זה באקדמיה עדו. ויכול להיות, בלי נדר, אשלח לכם, מכיוון שהייתם חלק של כל העניין, אשלח לכם ללא התחייבות את הטקסט הכתוב, המודפס. אחרי שהתקדמתי בתמלול הפגישה 115, ראיתי כי טוב, כמו שכתוב בספר בראשית, ואני חושב שהפגישה האחרונה שלנו, 119, איפה שדיברנו, בעיקר אני דיברתי, אבל תוך כדי חיפוש תגובה מצדכם, דיברנו על ספרות שנכתבה בגטאות ומחנות. בשואה ניסיתי לתת מין מבוא של הנושא שטענתי שאף אחד לא מכיר אותו, לקראת מה שאמרתי באחת הפגישות, שבעתיד, זאת אומרת, בעוד חודש, חודשיים, מכיוון שגמרתי, היום כמעט גמרתי, חסר לי עוד שעה ואני מסיים להכין מפתח של שמות ועניינים מהדוקטורט שלי, שעוסק באותו עניין של ספרות מגטאות ומחנות על פי כתבי יד אותנטיים. ברגע שאני אסיים את המפתח, אני הזכרתי, דרך אגב, אני רוצה לעשות איתכם ניסוי וניסיון, לשלוח לכם את המפתח, שזה איזה 215 עמודים, ודרכו, על פי קטגוריה שכל אחד מכם יחשוב שהיא המעניינת אותו ביותר בתוך אותו מפתח, או של שמות או של מוטיבים, לנסות להיכנס קצת יותר פנימה לתופעה הזאת
של כתיבה בגטאות ומחנות. התוצאה הסופית תהיה כמובן מהדורה מורחבת של הספר שלי על הנושא, כאשר המפתח בפנים וכל אחד יוכל לעיין בעצמו בעניין. זהו. אנחנו חוזרים למבוא לשני עמודים האלה על העדות של גראדה, והיום אני מניח שכבר נגיע לגראדה עצמו והעדות שלו על סופרי יידיש בברית המועצות. אנה תמיד מאחרת, אז לא נוכל לחכות לה. האם זכור לכם? אני מחפשת את המאמר, כן. תעלי למסך את הטקסט. כן. יאיר, בינתיים, מה אתה יודע על מצבו של שלמה? אני חושב שמחר הוא צריך ללכת לניתוח, אבל אני עוד לא דיברתי היום עם נירה, עם אשתו. מחר? כן. 19, אוקיי. אני עכשיו רואה את הטקסט מול העיניים. כן. אני מנסה, אנחנו לא סיימנו את ההקדמה שלכם. לא, קראנו איזה 6 משפטים או פסקאות. לא, האמת היא די התקדמנו. יופי. ונשארה לנו עוד פסקה אחת כדי לסיים את ההקדמה. נהדר. כן. באיזה עמוד ואיך היא מתחילה? זה עמוד 27, in Kumendiken Nummer. כן. יאיר, אתה רואה את זה? כן, כן. אוקיי. אז תקראי את הפסקה הזאת. טוב. In Kumendiken Nummer, weil min drucken jenem Teil von Grades Referat, wo deklärt dem nicht-sowjetischen Lehener in Mayrev, was sonst es meint die kommunistische Ideologie in der Stalin-Tkufe und ihre Haspoe auf der Literatur בכלל und בפרט auf der jüdische Literatur in Russland in jene Jahren. כן. סיום הפסקה. סיום הפסקה, סיום המבוא. כן. אז תנסי, תגידי, כמו שאמרנו, אותה שיטה, כמו שהיינו עושים קודם עם פרוזה ושירה, 3-4 מילים, תראו, כן. In Kumendik נומר, בגיליון הבא, נכון? נומר הכוונה לגיליון. נכון, גיליון. כן. Weil mir drucken jenem Teil von Grades רפרט, אנחנו נדפיס את אותו חלק מההרצאה של גראדה, והוא דקלרט, דרקלרט, כן, היכן שהוא מתאר או מסביר? מסביר. כן. dem nicht-sowjetischen Lehener in Mayrev, הוא מסביר לקורא הלא סובייטי במערב, was sonst es meint die kommunistische Ideologie, אשר, זה משפט שאני מבינה כל מילה, was sonst es meint. איזה מין דבר זה, כן? was sonst es meint זה איזה מין דבר זה? מה הפירוש? מהי המשמעות של הדבר הזה שנקרא קומוניסטיש אידיאולוגיה? האידיאולוגיה הקומוניסטית in der Stalin-Tkufe, בתקופת סטלין, und ihre Spoe וההשפעה שלה auf der Literatur בכלל, ובפרט על הספרות בכלל,
Und בפרט auf der jüdischer Literatur in Russland ענייני יורן. ובפרט על הספרות היידיש ברוסיה באותן שנים. עד מותו של סטלין ב-50. כן, אבל זה בעצם, זה לא רוסלנד, זה רק מפרבן, נכון? זה לא... זה רק מפרבן, נכון. כן. ששלט על כל רוסיה באותה תקופה. כן. כן. זהו, אז זה היה המבוא, ואנחנו מתחילים עם העדות של גראדה. יאיר, אתה מתכבד להתחיל. Wer hat von euch einmal gesehen, Bergson weiß... רגע, יאיר, אני חושבת בעמוד קודם, חבר אימון פריינד. נכון, זו התחלה. גראדה עומד באולם גדוש אנשים, והוא פונה אליהם כשהוא מתחיל את הנאום שלו. Chaveren und Freund, ihr wisst, die Thema von meinem heutigen Schmues ist meine Begegnung mit der sowjetischen jüdischen Schreiber. עד נקודה, כן, תראו. חברים וחברים, חברים ופריינד. וידידים. פריינד במובן של ידידים. ihr wisst, אתם יודעים, את התמה, את הנושא, כן, תמה זה נושא, את התמה, כן, von meinen einzigen Schmues של השמועות האינטגן, הנוכחיות. לא שמועות, שמואס, בלה, איך היית מתרגמת שמואס? שיחה. למה קוראים לשיחה ביידיש שמואס? פעם ניסיתי להגיד את זה דרך אגב, אבל זה היה מעורבב עם כל מיני דברים אחרים. האם יש לכם השערה למה שיחה ביידיש קוראים לזה שמואס? זה קשור, יש שיחה ושומעים את השיחה, אבל... לא, שמואס זה לא מלשון לשמוע, אלא מלשון שמועה. כן. אבל גם שמועה היא מלשון לשמוע, לא? כן, אבל המשמעות של המילה שמועה היא סיפור שמישהו שמע על משהו שקורה במקום אחר. סיפר המיינדסה. כן, עכשיו, אלה שמסבירים איך הגיעו ביידיש לשיחה לקרוא לזה שמואס, אומרים, כן, אני לא עומד לפניי מאמר על זה, אבל אני זוכר שפרופסור סדן דיבר על זה, כאשר התחילה העיתונות ביידיש, בהתחלת המאה ה-19, כן, העיתון הראשון יופיע ב-1823, Der Beobachter an der Weichsel, המשקיף על נהר הוויסלה, זה היה קצת מגורמן, אבל זה היה שפה שיהודים דיברו ביניהם. אז העיתון התחיל בזה, זה היה פעם ראשונה שמפרסמים עיתון בשביל יהודים בשפה שלהם, שהייתה גרמנית יהודית, והעיתון סיפר מה שאדם אומר, מה שקורה בעיירה כזאת ובעיירה כזאת, זאת אומרת, שמועות, כן? אחד מספר מה קורה במקום זה או במקום אחר, ולפי פרופסור סדן, השמואס זה בא משם. אוקיי, יאיר. כמה מילים ביידיש ואז אתה מתרגם, ממה שקראת. כן. Meine einzigen Schmues ist meine Begegnung mit der sowjetischen jüdischen Schreiber. כן.
הנושא של השיחה שלי היום, כן, הוא הפגישות שלי עם הסופרים היהודים בברית המועצות. כן, זאת אומרת, הוא עומד לדבר לא סתם על זה שהוא קרא אותם, אלא פגש אותם אישית. כן. עוד מישהו. ליקווידציה זה ההשמדה, או חיסול. קודם תקרא משפט. Die Liquidatie von der jüdischen Kultur hat sich angehoben, wie ihr wisst, von dem scheuderlichen Mord über Michelsen. לא מיכלסון. מיכלסן. מיכואל. מיכלסן. השם הוא מלכואס, מיכואל. כמה מילים שקראת ותתרגם. הליקווידציה זה החיסול. לא. אתה חוזר על 2-3 מילים ואז אתה מתרגם. הליקווידציה von der jüdischen Kultur, ההשמדה או החיסול של התרבות היהודית, התחילה כבר. כן. לא, בלי המילה כבר. התחילה, כמו שאתם יודעים. וירווייס, כמו שאתם יודעים. כידוע לכם. יודעים, כן. שווידרלכן מרד של שוידרלכן מרד. מורד. הרוצח, מה זה שוד? הפראי, הרוצח. שוידרלך זה נוראי. הנוראי, אוקיי. כן? של הרצח הנוראי, מורד. זה התחיל מהרצח הנוראי. של מיכלסן. נכון. Ich bin schon damals gewesen in אמריקה. אני באותה תקופה כבר הייתי באמריקה. כשרצחו אותו ב-48. כן. עוד משפט. Aber der Fakt ist, bringt schon alle. אבל העובדה הזאת היה כבר התפרסם לכולם, וכולם ידעו את זה. כן, כן, הלאה. ואפילו in der Tradition von stalinistische Morden ist es מורד, יש שם קמץ, סטליניסטישה מורדן. סטליניסטישה מורדן, כן. אפילו במסורת, בהתנהגות, במסורת של סטליניסטישה מורדן, של הרוצח, של סטלין הרוצח. לא. לא. מרדר רוצח. מורד זה רצח. במסורת של הרציחות הסטליניסטיות. הרציחות של סטלין, זה noch nicht vorgekommen. דבר כזה עוד לא התרחש. כן, עוד משפט. Früher hat Michoels geheißt bei Stalin סלמן מודרי. קודם מיכאלס נקרא, מיכאלס זה שמו, עוד גהייסן בי סטלינן. הוא נקרא על ידי סטלין, הוא נקרא, סטלין כינה אותו, הוא כונה על ידי סטלין. נכון. סלמן מודרי. אני לא יודע מה זה סלמן מודרי. סלומון. סלומון מודרי. זאת אומרת? סלומון מודרי זה כינוי תמשיך לקרוא, אז תראה. קלוגר סלומון. סלומון החכם. נכון. שלמה החוכם. זהו שלמה החכם. אוקיי. Aber der Mord, wenn es auch die Gebieten die Politik. Aber der Mord, הוא שינה, לא, אתה בורח מהמילה שאתה לא מבין. דמולט.
דמולט, אז דמולט, נכון. דמולט, wenn es so sich gebieten die Politik. הוא שינה את המדיניות שלו. לא, לא, אתה אסור לך לדלג על מילים קטנות. אוברדמולט, אבל אז, ון, כאשר. wenn es sich gebieten פוליטיק, אבל אז, כשהוא התחיל להתעסק עם פוליטיקה... לא, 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 לא. תראה, אני מחפש דרך שיעזור לכם להימנע מתרגומים לא תקפים. אומר ככה, אוברדמולט, אבל אז, ונסות זיך גביטן. לא כתוב ונרהות גביטן, לא כתוב כשהוא שינה, כתוב ונסות זיך גביטן. אס, זה הוא לא פרסונלי, כאשר השתנתה המדיניות. אס הוד זיר גביטן. האס בא במקום אני, אתה, הוא, אנחנו, אתם, הם. אס אימפרסונלי, כאשר השתנתה המדיניות. הלאה? Das ist schon in 1948, 1948. תרגום. זה כבר היה, שינוי המדיניות שכבר התחיל, הוא היה כבר בשנת 1948. נכון. wenn ich bin schon gewesen, כשאני כבר הייתי, ויחזור, כמו שאני אמרתי, באמריקה. אוקיי. בלה, המשך. אנה עוד לא הגיע? עוד לא, אני שמה לב, כן. כן, אוקיי. wenn ich bin schon gewesen, ויחזור in אמריקה. רגע, לפני שבלה ממשיכה, אני רוצה להסב את תשומת לבכם, שעד עכשיו כל מה שגרדה אמר בנוי לתלפיות. אין אף מילה מיותרת, הכל ברור, והכל על פי כללי הנאום, הייתי אומר, הקלאסי. הוא לא קופץ ישר לנושא שלו, אלא נותן מן הקדמה כדי למקם את הנושא, כן? כדי שהקהל יבין על מה הוא מדבר ומה סוג העדות. טוב, כן. אוקיי. Hat man dem Salomon Mudry herausgerufen auf eine Versitzung von Kunstkomitee in Minsk und 3 נקודות. זהו. אוקיי. אז קצת מה שיאיר קרא קודם, ב-1948, כאשר אני כבר הייתי, כמו שאני אומר, באמריקה, קראו, הזמינו, הרויס גרופן זה הזמינו או קראו? קראו, הזמינו, כן. קראו, הזמינו את סלומון מודרי, כן, שלמה החכם, הפזיצונג פון קונסטקומיטט אין מינסק, לישיבה של המועצה לתרבות, האומנותית. המועצה האומנותית במינסק, אני רוצה רק להוסיף שהוא היה בוועד האנטי-פשיסטי והזמינו אותו כנציג ההנהלה של הוועד האנטי-פשיסטי, שסטלין בעצמו עודד ליצור כדי להילחם נגד הנאצים. כן. 3 נקודות, ist gewesen ein Mitglied von allrussischen Kunstkomitee, soll vorn in... הוא היה שותף, עמית, מתגליד? אני רוצה לפרק את המילה, זה יעזור אולי לזכור. מתגליד זאת אומרת חבר,
אוקיי. אבל למה? המילה גליד, גליד זה איבר של הגוף. מתגלית היה איבר ביחד עם כל היתר של אותה מועצה אומנותית. כן. או היה חבר. כן. soll fahren in Minsk auf eine Sitzung, שהוא ייסע למינסק לישיבה, למפגש, לפגישה. כנראה ממוסקבה למינסק. כן. Inmitten der Sitzung hat man ihm gesagt, als etwas, סליחה, אפס, 3 נקודות, אמצר ורת אבהים אין דרויסן. אז באמצע הישיבה אמרו לו שמשהו, 3 נקודות, מישהו מחכה לו בחוץ. פה יש התיאור איך שהרצח בוצע. אריזרויסן דרויסן, und im übergefahren הגרוזביק. הטרוק, azoi übergefahren, als mir hat später nicht erkannt. Das ist gewesen, אולי נסיים את הפסקה? בבקשה. Das ist gewesen auf dem direkten Befehl von Stalinen und damit hat sich angehoben die Liquidatie von der jüdischen Kultur. אז הוא יצא... תחזרי על כמה מילים ביידיש, שכחתי. אוקיי. אריזרויסן דרויסן, הוא יצא החוצה, ודרס אותו, הגרוזביק זה כנראה מסעית, הטרוק. כן. כך דרס אותו, שאי אפשר היה להכיר אותו יותר מאוחר. הרצח מושלם, כן. את מיכולס אי אפשר היה להכיר, נכון? לא את המסעית. את מיכולס, כן. את מיכולס. את הגופה. Das ist gewesen auf dem direkten Befehl von Stalinen. זה היה בהוראתו הישירה של סטלין. הרצח. כן, בצו ישיר מסטלין. Und damit hat sich angehoben, ותוך כדי כך, ובכך התחילה die Liquidation von der jüdischen Kultur. ההשמדה, ההכחדה של ספרות היידיש. חיסול של תרבות יידיש. חיסול של תרבות יידיש. להמשיך? כן, עוד משהו. Ich bin schon dämmelt in Russland nicht gewesen. Ich erzähl euch über meine Erfahrungen, was ich hab gehabt in Russland, wenn ich bin dort gewesen. Meine Erfahrungen mit den sowjetischen Schreibers. פשוט זה פסקה. Ich bin schon dämmelt in Russland nicht gewesen. אני אז כבר לא הייתי ברוסיה. כשרצחו את מיכולס. את מיכולס. Ich erzähl euch über meine Erfahrungen. אני מספר לכם, אבל את הרשמים, הנה אנה נכנסת, רגע אחד. הנה, שלום אנה. Shalom, slicha, was the car, there was accident in the street, so... Oi, oi, oi. Yes, and I was started to change the road. When I started to change the road, it was longer and longer and longer. You know how it is. Yes, Murphy's Law. 5 o'clock in Poland, so because we have 1 hour, then difference, yes. So everybody is coming back to home, so always... אנא, אל תצטערי. אני חייב לספר לכם שלפני, ביום חמישי שעבר, אני וזוגתי שתחיה, עמדנו לנסוע לגבעתיים,
לבקר את הסבא רבא של גפן, הנכדה שלנו. הסבא רבא הוא בן 101. וואו. יצאנו 101, והוא עבד בעבודות כפייה על ידי ההונגרים בזמן השואה. מתוך 400 איש הוא אחד המעטים שנשאר בחיים. ועמדנו לבקר אצלו, יצאנו מהבית ב-4. כן? ב-5 בקושי הגענו ליציאה מירושלים וחזרנו הביתה. בגלל פקקים. אף פעם זה לא קרה לנו דבר כזה. ליד הבית, ולאורך כל הדרך עד ליציאה, אי אפשר היה לזוז. וואו. זהו. טוב. אנה אנחנו בעמוד? כן, כן. 26. כן, כן. התחלנו לקרוא את we started to read the lecture that Grade gave in Montreal. אוקיי, בסדר. And we are in the second column. Okay. אז הגענו ל-meine der Erfahrungen, רשמים, der Erfahrungen? לא, der Erfahrungen זה... סליחה, בלה, show me in cursiva. Yes, here. This paragraph, can you see it? כן, כן, נכון. Good. כן. Der Erfahrungen זה experiences. חוויות. חוויות, התנסויות. מה ההבדל בין der Erfahrungen ו-Überlebung? בגן? יופי של שאלה. ואת מאלצת אותי לחשוב. רחמנות. Überlebung זה חוויה. כמו שיאיר אמר, Überlebung זה חוויה. Der Erfahrung זה התנסות חיים. כן? חוויה זה משהו מסוים שקורה ברגע מסוים שאפשר לתאר כמקרה שקרה לך. כן? Der Erfahrung זה הניסיון שאת רוכשת ממקרה שקרה לך. אוקיי. כן. זה כמעט אותו. כן. אז אני מספר לכם את ההתנסות שלי עם התנסויות ברבים. כן, ההתנסויות שלי עם הסופרים, עם הכותבים הסובייטיים. שרייבר זה רבים ויחיד אותו דבר? אותו דבר. אוקיי. Hab Chadushim lang gewohnt bei Bergelssonnen. תרגום. חודשים ארוכים התגוררתי בסמוך לברגלסון. לא בסמוך, בבית שלו. בית זה בבית? אצל. ברגלסון בבית שלו. אוקיי. דוד ברגלסון. כן, דמלט wenn ich bin gekommen in Moskwe in 1943 und ein paar Chadushim Eider, ich bin weggefahren von Moskwe in 1946 und dort habe ich gesehen, zugeguckt sich, wie ein Mensch von der Neunte seine innerliche Kämpfen, seine maternischen. כן. אוקיי. עד פה. אז במשך כמה חודשים התגוררתי אצל ברגלסון. דמלט wenn ich bin gekommen in Moskva, אז כשאני באתי למוסקבה, ב-1943, und ein paar Chadushim Eider, ich bin weggefahren von Moskwe, וכמה חודשים, Eider זה לפני, נכון? או אחרי?
כן, לפני, ich bin weggefahren von Moskwa in 1946, אז כמה חודשים לפני שנסעתי ממוסקבה ב-1946, und dorten habe ich gesehen, ושם אני ראיתי במוסקבה, בין השנים 43 ל-46, בין זה שהוא בא למוסקבה לבין זה שהוא עזב, 3 שנים בערך, הוא אומר מה הוא ראה. Und dorten habe ich gesehen, zugeguckt sich, ושם אני ראיתי, zugeguckt sich, ראיתי ונראיתי, או אני לא, לא, zugeguckt sich, התבוננתי. כן? הוא מדבר על עצמו באובכטר, כמשקיף. גרדה אומר שכשהוא היה במוסקבה, הייתה לו הזדמנות לראות מקרוב מה קורה שם עם הסופרים. Zugeguckt sich wie ein Mensch von der Neuend, כמו אדם מקרוב. אף על פי שהוא לא היה שייך לרוסיה, כן? Seine innerliche Kämpfen, המאבקים הפנימיים שלו, של ברגלסון, כן? של ברגלסון, seine Maternischen. מה זה Maternischen? sich matern, sich matern זה להתאמץ ולסבול. את הייסורים שלו, של ברגלסון. Maternische is not something like the home, from the bite, like the mother. No, not maternity, no. לא. No. sich matern ביידיש זוהי מילה אידיומטית מאוד, לגבי אדם שמתאמץ וסובל. הספרינג שלו. הספרינג. כן. ברגלסון ist gewesen a größer Machnis Eurech. מכניס אוירך. מכניס אוירך? כן. תרגום. ברגלסון היה מכניס אורחים גדול. נכון. Besonders für uns jüdische Schreibers, פליטים von Polen. במיוחד, במיוחד בשבילנו, סופרים יהודים, פליטים מפולין. סופרי יידיש, הוא מתכוון יותר כנראה לסופרי יידיש. כן, סופרי יידיש. זאת אומרת, גרדה הרגיש מצוין בבית של ברגלסון, כן, שהוא כנראה אסף אותו אליו כפליט מפולין, בגלל מלחמת העולם השנייה. מה זה פליטים? refugees. נכון. היה לנו פליט פולית בשיעור הקודם. מפולין. כן, כן. פליטים זה, it's a plural for... plural from... פולית. In die Geduschen, wenn ich hab bei ihm gewohnt, pflegt zu mir klappen in Zimmerl, tuk, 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 tuk. Chaim, ihr schlaft? Atvo. Okay. In die Geduschen, wenn ich hab bei ihm gewohnt, בחודשים שגרתי אצלו, פלגט zu mir, בתוך הבית שלו, פלגט zu mir klappen in Zimmerl, הוא נהג לדפוק על הדלת של החדר שלי, טוק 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 טוק. חיים, ihr schlaft? חיים, אתה ישן? טוב, בלילה כנראה. כנראה? Und pflegt reingehen in halber Nacht in Stub kaputt und sich herabsetzen auf mein Gelege. והוא נהג להיכנס באמצע הלילה, פלגט reingehen in halber Nacht, בחצי הלילה, באמצע הלילה,
in Stubkapot בחלוק בית, כן? und sich herabsetzen auf mein Gelegen, ולהתיישב על המיטה שלי. עכשיו, מה שמעניין, הרי גראדה הוא סופר מעולה. הוא לא השתמש במילה במקרה. למה הוא לא אומר, und sich wegsetzen, auf mein Gelegen, אלא שהוא אומר, und sich herabsetzen, auf mein Gelegen. אולי התיישב כזה כמו של מישהו שנופל כזה? נכון, בכבדות. כן? כי הרוב זה down, to sit down, בבת אחת. כן? שטופקפוטה זה כמו פיג'מה? גרדרובה. הגרדרובה, נכון. כמו חלט, כמו חלט כזה. אוקיי. עכשיו, האם יש שאלות עד כאן, יאיר ואנה מהמילים שקראנו עד עכשיו? האם הכל ברור? הכל ברור, אני חושב, כן. יופי. אז תמשיכי. שאני אמשיך? עוד קצת. Wer es hat von euch einmal gesehen, Bergelsson weiß, hat gehabt... Weiß. Hat gehabt ein paar große bräune Augen. Ein paar Augen von einem Tiger. Tiger. עד פה. כאן אנחנו רואים, לפני שאת מתרגמת, את הרטוריקה של גראדה. הוא משתף את הקהל שלו. באמצע הסיפור, הרי כולם מחכים לדעת מה קרה ביניהם, אבל גראדה לא מספר ישר מה דיברו, אלא הוא פונה לקהל ואומר, בלה, מה הוא אומר לקהל? Wer es hat von euch einmal gesehen, Bergelsson weiß, מי מכם שראה פעם את ברגלסון לבן, וייס, יודע, וייס, זה לא וייס, זה וייס, יודע, עוד גהת אפור גרויסה ברוינה אויגן, היה לו זוג עיניים גדולות, תחומות, כן. אפור אויגן פונטיגר, זוג עיניים של פונטיגר, זוג עיניים של נמר. של נמר. ופתאום גראדה, במקום לספר מה הוא דיבר עם ברגלסון, מתחיל לצייר אותו, כן? אוקיי. עכשיו, אני לא סתם אמרתי מתחיל לצייר אותו. אולי לא אמרתי לכם אף פעם, אולי כן, אני כבר לא זוכר כל מה שאני מקשקש במשך 120 פגישות. אבל האם אתם ידעתם שחיים גראדה היה אוהב אומנות מושבע עד כדי כך שהוא במשך 30 שנה לא הפסיק אפילו לרגע לקנות ולקרוא ספרי אומנות ולהסתכל על תמונות מרמברנט ועד לאומנים המקסיקאים בזמנו. אמרתי לכם על זה משהו? לא זוכרת. לא, גם אם אמרתי, אז אמרתי את זה דרך אגב. וזה מאוד חשוב כדי להבין עוד מימד אחד באומנות של גראדה. תראו, מלך רביץ', אותו עסקן ציבורי וסופר מודרני ביידיש, שקיבל את גראדה בקנדה בהרצאה שלו, שנאם על גראדה וסיפר על גראדה כסופר, שהיה חבר של גראדה. בהרצאה הזאת, שהייתה הרצאה ארוכה, לפני שגראדה דיבר, בין היתר הוא אמר שגראדה מצייר במילים. אין ספק שמי שיקרא את הפרוזה של גראדה
וגם את השירה, אבל בעיקר הפרוזה, יראה בו צייר במילים. ולכן זה לא מקרה שכאשר קיבלתי מהאלמנה של גראדה, לפני הרבה שנים, אני כבר לא זוכר כמה עמודים זה היה, הרבה עמודים, רשימה קטלוגית של מה שהיה בספרייה של גראדה ושל אשתו. הרשימה הקטלוגית הזאת, כן, יותר מ-400 פריטים, התחברה בחיים של גראדה ב-1978 על ידי חברה שהתפקיד שלה היה לבטח ספריות וארכיונים. זאת אומרת, זו הייתה חברה שהתקינה בבית של גראדה בברונקס, כן? security measures, שאם יבואו גנבים, אז יש צלצול, מכיוון שמה שהיה לגראדה בבית היה שווה הרבה כסף. לא רק כתבי היד שלו, גם כן ספרי אומנות ממש, שבמשך 30 שנה הוא אסף וקרא והתעניין. יותר מזה, גראדה היה חבר נפש של ארט דילר, שסוחר אומנות מבוסטון, והם התכתבו במשך 30 שנה ביידיש. הסוכן מבוסטון לאומנות היה שולח לגראדה ספרי אומנות, ומלמד אותו על אומנות מודרנית. וגראדה היה כותב לו מכתבים, הוא מלמד אותו תלמוד, יהדות. זו הייתה חברות שכל אחד למד מן השני. ובקטלוג הזה של מה שהיה אצל גראדה בבית, הרשימה היא ארוכה מאוד של אומנות, ספרי אומנות מודרנית, וגראדה היה בקיא גדול. כן. כן, אז בלה, איפה אני? For to know more about what you said, Professor, about this dealer in Boston, where I can find some information in internet? Oh, yes. יש ארכיון שלו בבוסטון, הוא נפטר ב-1992, הוא היה יהודי רוסי, שהיגר לארצות הברית. גלר? היגר. הארט דילר. ארט דילר, אוקיי. כן, היה יהודי רוסי שהיגר לארצות הברית, ובבוסטון היה לו עסק של פרסום ספרי אומנות ומכירתם, אבל בו בזמן הוא היה מצנט שתמך בסופרי יידיש. הוא תמך בגראדה בצורה כספית. והוא גם היה, כשגראדה היה מפרסם ספר בפרוזה, הוא היה שולח עותקים לבוסטון, והארט דילר היה מפיץ אותם בין יהודים בבוסטון. הם היו ממש חברים טובים. עכשיו, כמו שאתם מרגישים, אני מושך זמן, כמו שהאיראנים מושכים זמן עם השיחות עם אירופה,
כי אני מנסה להיזכר בשמו. את שמו אני אמרתי אולי 1000 פעם. של מי? של הארט דילר? של הארט דילר, כן. אבל עד שאני אזכר, אם אני אזכר היום, אני רוצה לספר לכם שיש אוצר בלום, כמו שאומרים ביידיש, יש אוצר גדול מאוד של 333 מכתבים שגראדה כתב לארט דילר ביידיש במשך 30 שנה, על חייו, על יצירתו, על דעתו על אומנות מודרנית, והמכתבים האלה עוד לא פורסמו אף פעם. כן? ברגע שמישהו יאסוף את המכתבים האלה ויפרסם אותם, יהיה לנו עוד אספקט חשוב ביותר בביוגרפיה של חיים גראדה. ושם הוא מספר, אני קראתי לא מעט מהמכתבים האלה, על דברים אישיים, על הביוגרפיה שלו, על הגישה שלו לאומנות. בלתי רגיל. יחיאל, יכול להיות משה ברנשטיין? לא, לא משה ברנשטיין. הוא יהודי שנשאר בארצות הברית וחי בארצות הברית, אבל מכיוון שהוא בא מרוסיה, הוא ידע יידיש. איך אנחנו יכולים למצוא את זה מרגיז אותי שאני את השם כרגע שכחתי. גראדה מזכיר אותו גם בספר שאני מכין לדפוס של גראדה בעל פה. הוא היה מזמין אותו להרצאות הפומביות, כן? הוא מזכיר אותו בשמו ואת אשתו, ואותו ארט דילר מבוסטון, הוא מימן, הוא נתן כסף כדי שגראדה יוזמן להרווארד לסדרה של הרצאות על ספרות יידיש. כן? כן, אם אני לא אזכור עכשיו, אתם יכולים בגוגל לכתוב a Jewish art dealer of Boston. died 1992, אולי תקבלו תוצאה. בגוגל באנגלית. אתם מנסים? כן. אוקיי. מה אתה מצאת בלה? מצאתי ברנשטיין, אבל יחיאל אומר שזה לא. לא. כן, טוב. אני לא רואה שאנחנו מקדמים את זה. אני אחפש. ודאי שאצלי השם נמצא בכל מקום. אוקיי. אבל רציתי מאוד להזכיר את העובדה שבביוגרפיה של גראדה, 333 מכתבים האלה ישחקו תפקיד חשוב מאוד כאשר יתפרסמו וכאשר יכתבו את הביוגרפיה של גראדה. כן. אוקיי. את יכולה... שאני אמשיך? את באמצע משפט, נדמה לי, לא? באמצע פסקה. באמצע פסקה. Hat Mamesh mit dem Cook aufgegessen, mit dem Cook aufgegessen am Mensch. הוא ממש עם המבט... מי זה הוא? תגידו שם כדי שלא נתבלבל. רגע. ברלסון, כן. כן. הוא ממש עם המבט אכל בן אדם. כן, היה דוכל בן אדם, כן. כן. Und ein unterste Lieb
adike una schwere, was is im ständig heruntergehangen. וזוג, אונטרשטליפ, איך אני מסבירה אונטרשטה? שפתיים... שפה תחתונה. אבל מה זה נקרא אפור? מה זה זוג? נכון, ככה כתוב אפור. מה יש אחרי המילה אפור? אן אונטרשטליפ. כשהוא אומר אפור, מה הפיסוק שיש אחריו? מקף. זהו. על זה אני רוצה להסביר לכם. תראו, אלה הם תמלולים, זאת אומרת, שומעים את הנאום, אני שמעתי את הנאומים בקסטה, והדפסתי, בכתב יד כתבתי, מה שהוא אומר. הטקסטים האלה הם טקסטים בעל פה, לכן הספר שאני עומד לפרסם נקרא גראדה בעל פה. לגראדה, כשהוא מדבר בעל פה, הרבה פעמים באמצע משפט הוא עובר לעניין אחר, הוא לא גומר משפט. בדרך כלל הוא כן גומר משפטים, אבל יש נתקים קטנים. There are little, איך אומרים נתק באנגלית? Disconnection. איך? Disconnection. Yes, there are little disconnections when he speaks. כן? אבל they are very little. אז הוא היה צריך להגיד כנראה, ונפור ליפן הוטר גהת. את ההוטר גהת הוא בלה, ולכן יש מפריד. כן? כדי להגיד שהוא נשם, ועבר ישר לתאר את השפה התחתונה. Ein Unterstelip, שפה תחתונה, הדיקה ונשוורה, עבה וכבדה, was is im ständig heruntergehangen, אשר תמיד הייתה תלויה. נכון. זאת אומרת, לא היה לו מתח, כאשר שפה כאילו תלויה כלפי מטה, האדם לא במתח, או שהאדם נמצא באיזה מצב נפשי, אם לא רלקס, אז בכל זאת לא מתוח מדי, כן? כך נדמה לי. כן. Pflegt reinkommen zu mir bei Nacht mit רגע, אז גראדה פה, אחרי שהוא מצייר כמו צייר איך ברגלסון נראה, הוא חוזר להתחלה של הסיפור, כשברגלסון נכנס אליו לחדר. כן, בלה. פלגת reinkommen zu mir bei Nacht. כאשר הוא נהג להיכנס אליי באמצע הלילה, צחרשטן כפות. צחרשטן. צחרשטן. אי אפשר לבטא את זה. מה זה? צחרשטן כפות. גם אני לא יודעת. עם מעיל לילה לא מסודר, כן? צחרשטן. מה זה? לא מסודר, לא מכופתר, דברים כאלה, כן. פרוע ככה. פרוע, בדיוק. זה מזכיר לי את המילה צקרוכן. לא, צקרוכן זה כשהבד קרוע וישן ולא שלם. צחרשטן זה הבגד שלם, אבל הוא לובש אותו בצורה פרועה לא מסודרת, כן. אוקיי, ברישול. בדיוק. כן. Mit Apor heute ungezundene Augen, עם שתי עיניים אדומות דולקות. דולקות, כן. דולקות. לוקות יותר
דלוקות מלשון דלקת, ממש אדום. נכון. כמו דלקת? כן, כי הוא לא ישן בלילה. משהו הטריד אותו. כן. הרי גראדה לא סתם מצייר את האספקט הזה. כן? האיש, הסופר הסובייטי, ברגלסון, אומר גראדה לא היה ישן בלילות, והוא הרגיש צורך לשוחח על דברים שהעיקו על ליבו. כן. Die unterste Lipp ist im Arup gehangen noch schwerer. השפה התחתונה שלו הייתה תלויה עוד יותר בכבדות. אולי סימן של ייאוש, אולי סימן של דאגה, כן. Die Hor, die schwarze Kopfhor, was haben noch? השיער הראש השחור, was haben noch, אשר יש עדיין 3 נקודות. תגמרי לקרוא את הפועל. כן. אז זהו, was haben noch 3 נקודות. עוד פעם, הנה, זה הסגנון הדיבור הכאילו, לא כאילו, המקוטע של גראדה כשהוא מדבר בפני קהל, אבל אפשר להבין, כשממשיכים לקרוא, אפשר להבין, הוא רק מחפש את המילים, מה להגיד לקהל. הוא יודע גראדה מה הוא רוצה להגיד, אבל הוא בורר מילים, הוא מחפש ורואים את זה, כשהוא מדבר ומקליטים את מה שהוא מדבר, כן? אז הוא עוצר, חושב לשנייה ומשנה מהלך ומנסח קצת אחרת, אבל הוא יודע מה הוא אומר, רק שהוא בוחר איך לתת לקהל להבין כמה שיותר מה שגראדה רוצה להגיד. אני שמרתי על כל הניתוקים האלה, כן? אוקיי. אז die Hor, die schwarze Kopfhor, was haben noch seinen Dämmel noch kaum ergets wugroi gewähn, zerschäubert, nicht rasiert. עד פה. seinen Dämmel noch kaum ergets wugroi gewähn, היו אז עוד קוים כמעט כמו אפור, היו כמעט... היו בקושי. זאת אומרת, בקושי. שיער ראשו, דמולט, אז היה בקושי עם סימנים לבנים. ווגרוי גוון, מעט כאילו הוא היה שיער עדיין שחור, עם מעט מאוד אפור. צ'שויברט, פרוע. פרוע לא מסורק, כן. ניטרזיר, לא מגולח. טוב, בלילה אחרי יום שלם, כן. Und pflegt sich kratzen die Gombe und pflegt schmusen mit mir. והוא נהג לגרד די גומבה, ווסיס גומבה? די גומבה. גמבה. סנטר, סנטר. זה מתחת לסנטר, כן? זה החלק הזה בין הצוואר לסנטר. בעברית אין לנו... ודאי יש בעברית, אני רק לא יודע מה המילה. לא, אין משהו מתחת לסנטר. תראי, בתלמוד כתוב גורגרת דרבי צדוק. אבל גורגרת זה הגרון. אבל זה החלק העליון. הגומבה זה החלק העליון של הגרון. כן, אוקיי. והוא היה מגרד ב-whatever, מתחת לסנטר, ונפלגת שמוסן מתמיר, ונהג לשוחח איתי. לא, אל תגידי שמוסן, כן? זה ככה ברדיו ביידיש, או השמואס. נו, השמואס, כן. שמואס. פלגת שמואסן מתמיר, אוקיי. Is the job, כן? שמואס. היה מנהל דיאלוג איתי.
Shmuel and Anna, we discussed it earlier. It's a talk, a discussion. Talk, discussion. Yeah. אני מבין שהוא רוצה להגיד... Basho, in jargon, the Shmuel suppose is somebody also speak some stupid things. Not stupid, but something like the in the street when the women was, you know, לא פה. יאיר, אמרת משהו ולא שמענו. אני אמרתי שכאילו הוא גם מתאר אותו כמקריח, שהוא אומר המעט שערות שעוד נשארו לו. לא, יאיר. תראה, יאיר. מה שאמרת עכשיו זוהי דוגמה קלאסית, כאשר מוותרים על מילים קטנות, לא מבינים את המשפט. בדיוק ההפך, איך אנחנו יודעים שברגלסון מתואר על ידי גרדה, כבעל שיער שופע, לא מקריח בכלל. למה אני חשבתי ככה? כי הוא אומר, די שוורצה קופהר או ווס הובן נוח, שעדיין יש לו. לא, אתה את הפועל הובן, פה עשית שתי טעויות. הובן זה פועל עזר. איפה הפועל העיקרי? הוא איננו בגלל שגרדה ניתק את המשך הדיבור. הובן שייך לפועל שלא נאמר בהמשך. אבל הטעות הראשונה שלך, זה שבשבילך שוורצה קופ הור, תנסה לתרגם, ואל תעזרו לי יאיר, אני בכוונה רוצה להכשיל אותך, כדי ללמד אותך לקח כמה שחשוב לתרגם בדיוק. איך היית מתרגם השוורצר קופ הור? שיער הראש השחור. כן, זה תרגום מדויק, אבל יש לזה עוד משמעות. ביידיש, הקופ הור זה ראש מלא שיער, לא מקריח. הקופ הור זה שכל הראש הוא עם שיער. זאת אומרת, השוורצר קופ הור זה ראש שופע שיערות שחורות. בסדר. לפעמים, אבל פה אתה כבר לא אשם בשום דבר, לפעמים תרגום מילולי של ביטוי איננו מספיק כדי למסור את כל המשמעות. כמו שאמרת, נכון, הקופ הור, כן, ראש שיער, אבל מה שלא נאמר במילים המתרגמות זה ראש מלא שיער. כשאומרים קופ הור, מתכוונים שכל הראש מלא שיער. טוב, בלג אמרת את... למה אומר אחרי זה ווס הובן נוח? ואז הוא מפסיק את המשפט, ולכן הוא היה צריך כנראה, או רצה להגיד, ווס הובן נוח נישט גהת גנוג וייסה הור. נדבר על ברגלסון שבאותם שנים הוא כבר לא היה ילד, כן. אז אנחנו לא יודעים מה הוא עמד להגיד, אז ההובן הזה אי אפשר להבין את המשפט שלא נאמר. כן. בלג, אמרת את הפסקה? כן. כן, מה היו שתי המילים האחרונות של הפסקה? אונפלגט שמואסן mit mir. כן, והוא היה משוחח איתי. mit mir. תראו כמה לקח, גרדה הרי עומד לספר השיחות עם ברגלסון בלילה, אבל קודם הוא מצייר אותו ומכניס אותנו לאווירה של אדם לא מגולח, לבוש ברשלנות, שבאמצע הלילה לא יכול לישון והוא צריך עם מישהו לשוחח. אוקיי. אנא. Oh, imagination, okay? He's dreaming when he's sleeping, yes? No, Anna. It's a pity that, well, you came in the middle of it. Grade is describing
Grade was living in the house of Bergelson in Moscow. He is כן, describing him as he knew him. אוקיי. אוקיי. אנא, משפט כן. הבא. ברגר, עד לנקודה, כן? אחר כן, כך כן, את כן. מדברת מי? על ימים. שמואס מתמיר. עכשיו, ברגלסון is given בערים, אני לא... ברימטר. ברימטר שרייבר, פאר דר erster Welt מלחמה. עד פה, תנסי. Bergelsson is given, became בערים. לא. became, אם היינו אומרים became, היינו אומרים ברגלסון is גבורן. אבל לא כתוב גבורן, אלא ברגלסון is גוון. ברגלסון was. was. כן. אבל אינטר שרייבר. בערים, the writer, but אני לא יודע מה זה בערים. מה זה ביידיש המילה רום? מי יודע? מה זה רום ביידיש? רום, רש סופי. כן. בלה? אני לא יודעת. אולי גבוה, גדול? עד בכיוון כשמעת גבוה. רום זה an elevated stature, an elevated place. ברינט מפורסם. סופר מפורסם. כאשר סופר הוא מפורסם, אז יש לו רום. He is elevated in the opinion of the public. משם באה המילה ברינט, מפורסם. אז אנא, ברגלסון is given a ברינט שרייבר, ברגלסון היה סופר מפורסם. Nach der Ersten Weltmilchama, before this, the war, the second war. No, the first. זאת אומרת שברגלסון, ברגע שגראדה חי בבית שלו ומדבר איתו, היה כבר אחד מגדולי סופרי יידיש בברית המועצות. למשל, אנחנו מדברים פה, גראדה מדבר על ברגלסון ב-1943-4. כדי שתבינו כמה שברגלסון היה כבר מפורסם לפני מלחמת העולם הראשונה, מספיק שאגיד לכם שהדוקטורט שבגללו אברהם נוברשטרן קיבל דוקטורט, עוסק בפרוזה של ברגלסון עד 1929. כן? הרבה לפני מלחמת העולם השנייה. אוקיי. תמשיכי המשפט הבא. Nach der Revolution ist weg. Nach der גם זה רבולוציה. לא, תגמרי לקרוא משפט שלם, עד לנקודה. זה חיי נקודה אחרי מלחמה. לא, אחרי מלחמה זה כבר קרת. נוח דה רבולוציה איזר אבק, תמשיכי לקרוא. נוח דה רבולוציה איזר אבק, wie ihr weißt von Russland und... רגע, לא הבנתי מה שקראת. איזר אבק, מה יש אחרי המילה איזר אבק? וי. וי. וי? לא וי, וי. וי, נכון, וי. איך
weißt, wie ihr weißt. wie ihr weißt, von Russland und hat gelebt אפילו הפך יור in אמריקה. כן, לא גלייפט, אלא אונגלפט. גלפט. גלפט. כן? עוד גלפט. אונגלפט מה? עוד גלפט, אפילו הפך יור לא הבנתי, אחרי אפילו, מה המילה הבאה? אפילו אפר. אפור. לא. אפור. אפור, יור, אין פור יור אמריקה. אין אמריקה. נקודה, עד לפה. תחזרי על 2-3 מילים ותתרגמי. תוך דר רבולוציה is לא, תוך דר רבולוציה, תתרגמי. noch der Revolution, noch still more, noch again. After. לא הבנתי. noch is after. נכון, אחרי. אחרי. It's another meaning. Noch is also more, but in this context, it's... אחרי der Revolution, okay. אחרי רבולוציה is... איזה רבולוציה? רבולוציה. איזה רבולוציה? של מכונת הכביסה שמסתובבת? למכונת כביסה יש... רבולוציה in רוסיה. באיזה שנה? היו כמה? לא הבנתי. היה ב-1905, היה ב-1917, It was in the 17. כן, אז אחרי המהפכה של 1917, תקראי עוד כמה מילים. רבולוציה is אבק. איזר אבק. There was finish. לא. איזר אבק, תתרגמי את המילים, לא מה שאת מבינה, אלא את המילים. איזר אבק, איך תתרגמי את המילים? The past. In the past, a revolution who was passed away. נוך דה רבולוציה, אחרי המהפכה, איזר אבק, תתרגמי את 3 המילים, איזר אבק. The revolution is... לא, תעזבי את הרבולוציה. איזר אבק. is... איך מתרגמים את המילים איזר אבק? Ir bin avec, du bist avec, is avec. Is the third person. אוקיי, אז מה זה is avec? It's about the revolution. We talk about... לא, בלי רבולוציה. It's about מי זה this Bergelsson. אוקיי, אז מה קרה לברגלסון? is avec. איך תתרגמי is avec? אחרי הרבולוציה היא... לא, תעזבי את הרבולוציה. אמרנו כבר רבולוציה. אני רוצה שתסבירי is avec, את זה רק. He was the pass away. He died? No, he... avec is like to finish, to pass... לא. יחיל, אני יודעת מה, כשאומרים על בן אדם ארז אבק, גם מתכוונים לפעמים שהוא נפטר. כן. אבל זה לא כאן, זה לא פה. תעזרי לאנה ותסבירי את המשמעויות. אנה יודעת יותר מדי, כי נוח היא הבינה בשתי צורות, וזה נכון, והאבק יש לזה גם 2 צורות, אז אולי תסבירי. הכוונה פה זה שהוא נסע, he left. He left, he is a go away, I said. נכון, he go away, בדיוק, כן. זה כל מה שרציתי שתגידי. The professor does me מבולבלת, I am... Anna, you are doing very good.
Very good. But the professor, when he said, what? I am completely destroyed. אוקיי, תמשיכי. הכל טוב, אנה. המילים הבאות שקראת, עוד כמה מילים? טוב, להיאבק. wie ihr weißt. wie ihr wisst. Weißt. אל תשכחי, אנה, שגראדה מדבר אל פובליקום של מאות אנשים. עכשיו הוא מדבר אל הקהל שלו, אל האנשים. אז הוא מספר להם, ברגלסון, נורד הרבולוציה is אבק, he went away, wie ihr wisst. Where, like, לא, לא, like, ihr Like. wisst. ihr weißt, like, he, לא היא, עיר זה אתם, אתם, איך שאתם יודעים. אתם יודעים. מדבר אל הקהל. אתם יודעים. כן, הלאה, המילים הבאות. von Russland und hat gelebt אפילו vor Jahr in Amerika. Ist weg von Russland. Von Russland. wie ihr wisst, זה הוא אומר לקהל. המשפט הוא, ist weg von Russland. He was away from the Russland. נכון. Und hat gelebt. Und hat gelebt and he bleiben, he was... לא, זה לא bleiben, זה leben, והוא חי. הוא חי, נכון. והוא חי. הוא חי. אפילו, even, yes, even lived in for your in America. The year in America. A couple of years. For a couple of years in America. זאת אומרת שכנראה ברגלסון ידע אנגלית. כנראה. טוב, יאיר, המשפט הבא. יאיר, אנחנו לא רואים אותך, אולי... לא רואים, כן, זה... לאן נעלמתי? לא, המצלמה מצלמת את החלק העליון של הקיר. עכשיו רואים אותך. תפנה אותה, כן. כן. רוסלנד עוד גלקט, אפילו פה יום אמריקה, אפילו חי כמה שנים באמריקה, הבישל צייט in אמריקה, מעט זמן באמריקה. חוויסנית גנוי וילנד, אני לא יודע בדיוק כמה זמן. כן. Und dann ist zurückgefahren über Berlin, kein Russland. ואז הוא חזרה דרך ברלין לרוסיה. כן. פלקר zu mir sagen, הוא נהג להגיד לי, בווייזנמיר, לידע אותי. Weißt ihr, Chaim, האם אתה יודע, חיים? Hab sehr gut getan, was ich bin, weggefahren von Amerika und von Europa zurück in Russland. הוא אמר לי, חיים, אני עשיתי טוב מאוד לדעתי, שאני חזרתי בחזרה מאמריקה ומאירופה חזרה לרוסיה. יש לי שאלה. כן. פלגט zu mir sagen בווייזנמיר, זה, הוא נהג להגיד לי, בווייזנמיר זה מראה לי? לא, וייזן זה מראה לי. בווייזן היה אומר לי מה שאומר לי כדי להוכיח לי. להוכיח שהוא צדק שהוא חזר לרוסיה. אז זה מוכיח, כן? מה? זה מוכיח. כן, בווייזן זה להוכיח. גם במתמטיקה כשצריכים להוכיח תזה, בווייזן. עכשיו, גראדה פה משחק
משחק רטורי מעניין מאוד. הוא, בלי להגיד את זה יותר מדי, הוא מנסה להגיד שברגלסון הרגיש צורך נפשי להסביר שהוא עשה טוב, שהוא חזר מאמריקה לרוסיה, אף על פי שהמצב ברוסיה, כולם ידעו, איזגוון קלוגדיק היה קשה ביותר. כן? טוב, זה הייתי אומר, הבבייזן, המילה הזאת זה מין סובטקסט, שהקורא כששומע את זה, צריך להבין שגראדה טוען, שאומנם הוא רצה להוכיח לו, אבל אולי בפנימיותו ברגלסון בתוכו לא היה בטוח שהוא עשה טוב שהוא חזר. ועל הנקודה הזאת גראדה ידבר בעדות שלו הרבה. כי גראדה לא מבין, גם גראדה לא מבין, איך סופרי יידיש בברית המועצות יכלו לחיות בבוץ הזה, בסטליניזם הזה, באווירה הזאת, והוא לא בטוח האם הם בליבם האמינו שזה באמת בסדר, או שלא הייתה להם ברירה אלא לשכנע את עצמם שהכל בסדר. כן. זו יחידה שאפילו גראדה לא הצליח לפענח בסוף העדות שלו. כמה זמן יש לנו? 5 דקות. 5 דקות. כן. כדי לקדם עוד קצת, אולי בלה תקראי עוד משהו. Okay. Und in seine Schmusen mit mir hat sich ständig bemüht zu beweisen, als beeis die Gesetzen gehen heraus von Kreml, seien sie weiß und wie Schnee. Und schuldig seien die niedrige Начальстве, was beeis die Gesetzen gehen über von Hand zu Hand, werden sie als Blottiker und verunreinigt. נקודה. הנה פה עכשיו גראדה מוכיח מה שאני אומר, או אני אומר, אני הבנתי מה שהבבייזן הזה רוצה להגיד. תגידי כמה מילים ותרגמי, וזה פסקה מאוד חשובה. כן. Und in seine Schmusen mit mir, ובשיחות שלו איתי, גראדה מסכם פה לא שיחה אחת, אלא הוא מדבר אל הקהל שלו בקנדה, והוא מנסה למסור את התמצית של השיחות. כן. hat sich ständig bemüht zu beweisen. כן. הוא תמיד היה מתאמץ להוכיח, bemüht zu beweisen. בדיוק. אז beeis die Gesetzen gehen heraus von Kreml, שבזמן beeis die Gesetzen, החוקים, כן, איזה חוקים? החוקים הסטליניסטיים שמגבילים את החופש של היוצרים ושל האזרחים. beeis die Gesetzen gehen heraus von Kreml, שהם יוצאים מהקרמלין. נכון, מההנהלה הסטליניסטית. seien sei weiß wie Schnee. הם לבנים כמו שלג. כאילו הם טהורים, הם... כן, אין כאן שום כוונה לדכא את הקהל. שום כוונה רעה. שום כוונה, כן, שום כוונה רעה, שום כוונה לשלוט על ההמון, כן. Und schuldig seien die niedrige Начальстве, ואשמים הם אשמים במה, רגע, אשמים במה?
בזה שהדברים מתקלקלים, שהם לא עובדים. כן, זאת אומרת שברגלסון ידע שהעסק הוא לא צח קשה. ומי שאשם זה הנצ'לצט, וזה כמו מנהלים... הפקידות, דנידריק, היא הפקידות הנמוכה, הלואו. כן, הלואו. Was based die Gesetzen gehen über von Hand zu Hand, הם אשמים בכך שבזמן שהחוקים עוברים מיד ליד, כאילו עוברים מאחד לשני, מדרגה גבוהה, כן. לדרגה שצריכה לבצע את זה יותר נמוכה, כן. Während sie als Blottiker und verunreinigt, והם נהיים בלוטיקר כאילו עם בוץ, מלוכלכים ולא טהורים, לא נקיים. עכשיו כמובן שברגע שגראדה אומר דבר כזה, שברגלסון טוען טענה כזאת, אני לא יכול לקבל שברגלסון, אדם אינטליגנטי כמוהו, חושב באמת שמי שאשם זה הפקידות. אבל מי שחי בברית המועצות, אולי מבחינה פסיכולוגית היה צריך לשכנע את עצמו שזה ככה, אחרת הוא היה צריך להתאבד. זה מצב פסיכולוגי נוראי שאני מאחל לכולנו, כן? לא להיקלע למצבים של עריצות פוליטית מהסוג הזה של הקומוניזם הסטליניסטי. האם יש שאלות או קומנטרים? יאיר, מה? אני אגיד שאני מכיר את המילה נצ'לניק, כשהייתי בברית המועצות ב-91, הנצ'לניק היה מנהל עבודה. כן, זה חיה, זה מנהל עבודה, אמרו זה כאילו... אבל הוא לא המנהל של המפעל, זאת אומרת זה תמיד דרגה יותר נמוכה, הוא שליח של השליט. נכון, הנצ'לניק זה זה שעושה את העבודה המלוכלכת. כן, בדיוק. עוד משהו, אנחנו עומדים לסיים. השעה 7:02. כן. טוב, אנחנו העברנו ליום חמישי, אז אני חוזר ואומר, הפגישה השבוע השנייה זה ביום חמישי. כן, כן. עברנו מיום רביעי ליום חמישי, ב17:45, מי שיבוא